אפרים. אפרים מה? כדורי. תדבר יותר חזק בבקשה. אפרים כדורי. שלום, ואתה קשור לקולנוע אורות? קשור מאוד, 50 שנה. מה עשית פה? מבקר בקולנוע, סרטים. ראית כאן סרטים, היית צופה. ראיתי קובוי, ראיתי סרטים הודיים, ראיתי מערבוני, גריז. גריז. כן. ובן כמה אתה? 71. אז אתה ממש... ותיק. וכל המשפחה שלך באה לכאן לסרטים? כל המשפחה. מאיזה גיל הגעת לכאן לראות סרטים? בגיל 3. בגיל 3? אתה זוכר את הסרט הראשון? זה היה הסרט של של הילדים. אתה זוכר איזשהו סרט במיוחד? איתי? איתי. ראיתי את הסרט איתי. ואתה שמח לראות כאן את הקולנוע? מאוד. מאוד, אם אתם מוכנים לשפץ אותו. משפצים אותו. ביטול קולנוע? לא, הוא לא יכול. יהיה כאן כל מיני דברים, יהיה כאן לגמלאים, בבוקר יהיו חוגים. אני גמלאי. אתה גמלאי. אז יהיו כאן, איזה חוגים לגמלאים אתה היית רוצה? ללמוד, מחשבים. מחשבים, ערבית, היית רוצה ללמוד? ערבית אני יודע. אתה יודע, מאיזה ארץ מקור אתה? עיראק. עיראק. אז היה לנו כאן צביקה קרגילה שסיפר שהעיראקים גרו ברחוב ארלוזרוב. אני ברחוב ארלוזרוב. ארלוזרוב. עדיין ברלוזרוב. אז היית רוצה לראות גם סרטים מעיראק? גם, ראיתי בטלוויזיה, אני רוצה לראות אותם פה. ואיזה עוד חוגים חוץ ממחשבים היית רוצה? יש לך את המקלטום, היה עבדל חלים, שושו. עוד ועוד סרטים, בערבית. משמח אותך לראות את הקולנוע. מאוד, מאוד, מאוד. אני מוכן לעזור. וואלה. וואלה, בזמני הפנוי, אני מוכן לעזור. לא לנקות, לעזור כשיהיה כאן מרכז. כשיהיה מוכן. כשיהיה כאן מרכז אורות, אנחנו נקרא לזה מרכז... לחיות אותו. לחיות אותו. מרכז אורות. ימשיך להיות מרכז אורות. לכל השכונה. לא כמו קולנוע חן שהרסו אותו. כן, לא כמו קולנוע קרן שהרסו אותו. או קולנוע קרן שהרסו אותו. כן, אנחנו נשמור. שכונה ג' השכונה ג' שהיא תחיה לעד. אני מאמין שזה יחזיק מעמד. יחזיק. זה בנוי טוב, שקשה לשבור אותו. כן. רק לשפר. ובמה עבדת כשזה לפני שיצאת לפנסיה? טכנאי גז. אז אתה תוכל, אם יבואו לכאן ילדים ללמוד אחרי בית הספר, תוכל לעזור להם בחשבון ובפיזיקה ודברים כאלה. למה לא? גם יופי. באנגלית. גם באנגלית. גם נהדר. גם במתמטיקה, תוכל לעזור. אז נחכה כשהקולנוע, לא כשהקולנוע, כשמרכז אורות. ייפתח. תודה לך. תודה לך. לא, אז אשתי תראה את זה. איך קוראים לאשתך? תמסור לה דרישת שלום. נורית כדורי, היא פסיונרית. 5 ילדים שלי ו4 נכדים, שיהיו בריאים, ותמיד נראה אותם ויבואו למקום הזה, לחיות אותו עוד יותר. הם ברסלרים. שיראו מה, באיזה אולמות קולנוע אנחנו ראינו סרטים. האהבים שלהם. כדורי אפרים. תושב שכונה ג' תושב שכונת אלוזרוב בג' מגיל אפס? מגיל אפס, עד גיל 71, וממשיכים. תודה לך, תודה. תודה לך, ביי. תודה. ביי. ביי. להתראות, תודה רבה.